need to fear. Underdog is here. Underdog is here. שלום, אני סגיב וולו, אני מקבוצת ה-FLL 426 אנדרדוגס. אז אני הגעתי לבעיה שלא הצלחתי לגרום לרובוט שלי לנסוע ישר בזמן שהוא עוקב אחרי קו. בדקתי כל מיני תוכנות באינטרנט, אבל בכל התוכנות שראיתי, הרובוט רעד ואף לפעמים סטה מהקו, כמו שרואים בתוכנה הזאת. אז אחרי מחקר מעמיק ומפרך מאוד, אני מצאתי דרך לגרום לרובוט לנסוע ישר, כמו בתוכנה הזאת. וזה מה שאני הולך ללמד אתכם כיום. קוראים לזה בקרה פרופורציונלית. אז דבר ראשון, מה זאת בקרה פרופורציונלית? בקרה פרופורציונלית, או בעברית, בקרת מידתיות, זו תוכנה שמתקנת כמידת הטעות. זאת אומרת, שאם יש טעות קטנה, הרובוט סטה קצת מהקו, אז מתקנים קצת. אבל אם יש טעות גדולה, שהרובוט סטה הרבה מהקו, אז מתקנים הרבה. אז קודם כל, הנה כמה נקודות חשובות שאתם צריכים לדעת. 1. כאשר עוקבים אחרי קו, מה שבעצם עושים, זה שאנחנו עוקבים אחרי הגבול של הקו. שהנקודה האופטימלית בשבילנו, שחיישן האור נמצא בין השחור ללבן הלבן, כך שהוא קולט את המספר 50. כי אם שחור זה 0 ולבן זה 100, אז ביניהם זה 50. 2. בשביל ההדרכה הזאת, אתם צריכים ידע בסיסי לפחות על תוכנת ה-NXTG. אז אם אין לכם ידע בסיסי, אז בבקשה, ייכנסו לקישור הזה, שהוא מסביר על תוכנת ה-NXTG, על הדברים הבסיסיים. אז דבר ראשון שנצטרך להגדיר, זה כמה משתנים. שהם Error, KP, TP ו-Turn. והמשתנים האלה הם Error, זה מספר שמייצג את כמות הטעות של חיישן האור. זאת אומרת, כמה חיישן האור ברח מהקו. כאשר Error שווה קריאת אור פחות 50. עושים פחות 50 בגלל שבמצב האופטימלי החיישן אור קורא 50 ויש 0 טעות. אז 50 פחות 50 שווה 0. ואם חיישן האור קורא 70, אז 70 פחות 50 שווה 20. יש טעות של 20. אז עכשיו KP. כופלים את Error ב-KP בשביל להמיר את Error מיחידות חיישן אור ליחידות סיבובי מנוע. כמו שצריכים להמיר בין סנטימטר לאינץ' או פרנהייט וסלזיוס. TP זה מספר שמייצג את כוח המנועים הרצוי, שכאשר הרובוט ממוקם בדיוק בגבול הקו, הרובוט ייסע במהירות הזאתי. Turn זוהי התוצאה של Error כפול KP, ואז הכוח של מנוע אחד יהיה
TP ועוד turn, והכוח של מנוע שני יהיה TP פחות turn. כך שבמקום שמנוע אחד ישנה את מהירותו, שתי מהמנועים משנים את המהירות, וכך כך הרובוט מגיב פי 2 יותר מהר. אז עכשיו אני אבנה את התוכנה, ואחרי שאני אסיים לבנות את התוכנה, אני אסביר על התוכנה. יופי. אז עכשיו בניתי את התוכנה, אבל אני קודם כל אסביר לכם על התוכנה. אז התוכנה פה רצה בלולאה. אני אסביר לכם בהמשך מה אלה שתי המספרים האלה. ומה היא עושה? היא עושה את הדבר הבא. היא קוראת את קריאת האור, מפחיתה ממנה 50, ורושמת את המספר אל תוך error. אחרי זה, היא לוקחת את error, כופלת אותו ב-KP, ואז היא רושמת את התוצאה אל תוך turn. ואז היא עושה פעולת מתמטיקה של target power ועוד turn, ורושמת את התוצאה אל תוך הכוח של מנוע B, ואז היא עושה את target power פחות turn, פעולת מתמטיקה של פחות, ואת התוצאה מכניסים למנוע C, לכוח שלו. ואז יש פה לולאה שתוכנה חוזרת על עצמה וחוזרת על עצמה. אז עכשיו, יש פה רק את שתי המספרים האלה שלא הסברתי. המספרים האלה הם TP, ש-TP זה target power, הכוח הרצוי שלנו. בשביל ההתחלה, אני ממליץ לנסות את התוכנה על target power של 50, כי זה מספר קטן. אחרי זה, אם הרובוט שלכם עובד טוב, אתם יכולים להגביר את זה ולנסות. ואז יש למספר KP, שזה המספר שכופלים בו את error, בשביל להמיר את error מיחידות אור ליחידות כוח מנוע. אז המספר שמתאים בשבילי זה 0.6, אבל אולי הוא לא יתאים בשבילכם. אז אתם צריכים לערוך ניסוי וטעייה. אם הרובוט רועד יותר מדי, אז תקטינו את KP. אבל אם הרובוט שלכם פונה פחות מדי, זאת אומרת שיש פנייה, אבל הרובוט שלכם פונה חלש מדי, אז תגבירו את KP. תערכו ניסוי וטעייה עד שתמצאו את התוכנה את המספר שמתאים לכם. אז תודה שצפיתם, ואם לא עשיתם לייק וסאבסקרייב, אז תעשו עכשיו. ועוד דבר אחד, זה הסרטון הראשון שלי, אז עידוד ותמיכה יעזור לי מאוד, וזה ייתן לי מוטיבציה להכין עוד סרטונים. אז תודה שצפיתם, ולהתראות.